מי מאיתנו לא חלם להיות אסטרונאוט או לטוס בחללית שיגדל, או אפילו לקנות חלקה קטנה לירח. אני יודעת שאתם כבר מחכות. אני רוצה להציג את חברי Space.il. יונתן, איפה יונתן? הנה יונתן, תראו מה הם מביאים לנו, תראו. יונתן וינטראוב וכפיר דמרי הם שני היזמים מתוך שלושת היזמים הצעירים שישתפו אותנו היום בחלום הילדות. יונתן לפחות ישתף אותנו בחלום הילדות שלו, שאותו הוא הופך למציאות, והוא רק בן 26. יונתן, כפיר וחברים אחרים הקימו את עמותת Space.il. מטרתם להנחית את החללית הישראלית הראשונה לירח. יונתן וינטראוב, מייסד ומנכ"ל משותף להנדסה ומדע, מהנדס חשמל, בוגר תוכנית לימודי החלל של אוניברסיטת החלל הבינלאומית בנאס"א, עבד כמהנדס מערכות של ננו לוויין של התעשייה האווירית מפעל חלל. יונתן מאמין בחשיבות טיפוח הדור הבא של חוקרי החלל, ולכן עוסק בהוראת הנדסת חלל לתלמידי תיכון. יונתן, בבקשה. תודה רבה. תודה רבה דוקטור רונית ספקטור לוי וטלי שכטר שהזמנתם אותנו לבוא לדבר פה. מבחינתנו זה סגירת מעגל, אני תכף אדבר על זה עוד כמה מילים. ואופר רימון, דוקטור אופר רימון, על המילים החמות שנתן לנו בתחילת הבוקר. לי קוראים יונתן, ואני בגיל 3 או גיל 4 היה לי חלום. החלום היה להיות נהג של מסעית זבל. אבל איפשהו בגיל 4 או גיל 5, אני כבר לא זוכר, אני חושב שזה היה הגננת שלי שבעצם הכירה לי את הלגו. אני לא יודע כמה מכם משחקים בלגו, שיחקו בלגו, אבל אני התאהבתי עם הדבר הזה מהרגע הראשון, ואני נורא אהבתי את הלגו ונורא אהבתי לבנות רובוטים, והרובוטים הלכו והשתכללו, גם כשגדלתי קניתי לגו טכני, ואחר כך ההורים שלי קנו גם כן לגו מיינדסטורמס היה אז, שזה הרובוטים האלה. ונכון להיום אני בעצם אחראי או מתעסק בעצם ברובוט האולטימטיבי, הרובוט שהולך לנחות על הירח, הדבר הזה, ואני רוצה להגיד כמה מילים על הרובוט והטכנולוגיה שעומדת שם מאחוריו, ולספר לכם, ואולי גם אתם תוכלו להעליב את הילדים בגנים שלכם, לבוא ולעשות ולחלום ולהיות המדענים הבאים, המהנדסים הבאים שהולכים לנחות על הירח, לפתור את הסרטן או כל מה שיעלה להם על הראש. אז Space.il. זה הירח, אני מניח שאתם מכירים אותו משמי הלילה. עד היום רק שלוש מדינות נחתו על הירח, ארצות הברית, ברית המועצות. לארצות הברית הייתה תוכנית מאוישת למעשה אסטרונאוטים ותוכנית לא מאוישת של רובוטים שנחתו לפני כן. ברית המועצות נגיעו רק עם חללית רובוטית לירח, והמטרה שלנו זה להביא דגל ישראל ובעצם לעשות את הנחיתה הישראלית הלא מאוישת הראשונה על הירח. זאת אומרת, זה רובוט, זה בערך הגודל שלו. אגב, הרבה פעמים שואלים אותי אם אפשר להיכנס בפנים, אתם מוזמנים לנסות, מי שכן ניקח אותו. אבל מעבר לנחיתה עצמה, מאוד חשוב לנו גם האפקטים החברתיים שיהיו לנחיתה הזאת, בין אם זה האפקט המדעי של יש בו איזשהו מדע חדש, אבל פחות נדבר על זה היום, אבל מאוד חשוב לנו גם האימג' הזה, שהילדים יראו את הנחיתה עצמה על הירח בטלוויזיה שלהם, יוכלו לקחת חלק מהסיפור הזה, ולקבל מזה השראה, ויום אחד גם הם יוכלו לעשות את הדבר הזה, אולי עד גיל 21 הם יגיעו לירח. עכשיו, הילדים האלה שצופים בטלוויזיה, קודם כל חשוב להבין, הדבר הזה הולך לקרות ב-2015, הילדים האלה יוכלו לפתוח את המסכים שלהם ולראות את זה. זה ירוץ כמובן במקביל לכוכב נולד 20 ורוקדים בכוכבים 18, אבל יהיה גם נוחתים על הירח אחד. וזה מאוד מאוד חשוב, מכיוון שהילדים נכון להיום רוצים ללכת ולהיות כוכבי רוק ומפורסמים, אבל מעט מאוד רוצים ללכת להיות מדענים ומהנדסים, ואנחנו רוצים לשנות את התפיסה הזאת, להראות שמדע והנדסה זה גם מגניב וגם כיף, וזה גם בטלוויזיה. אז זה אחד הדברים שלנו. אנחנו מתחרים את התחרות של גוגל, שנקראת גוגל לונר אקס פרייז. זו תחרות בינלאומית שהמטרה שלה, איך לא, להנחית חללית על הירח. וזו המשימה המרכזית. אנחנו צריכים להגיע לירח, ממש, לא לתכנן ולא לעשות סימולציות, ממש להגיע ולגעת בירח. לקחת תמונות ולצלם וידאו של הנחיתה עצמה, לשלוח אותם לחזרה לכדור הארץ, ולקפוץ 500 מטר על פני הקרקע, כמו אסטרונאוטים שעשו תהליכת ירח. אז אנחנו עושים קפיצה אחת של 500 מטר, וזה בעצם סוף המשימה. המקום הראשון בפרס, זוכה בפרס של 20 מיליון דולר.
שזה לא מעט כסף. אבל אנחנו עמותה, אנחנו עמותה לקידום מדע וחינוך, ולכן אנחנו מתכוונים להשקיע את הכסף הזה חזרה. אמרנו קרייטל קרייטל המעגל הזה, אנחנו מתכוונים להשקיע אותו חזרה בקידום של מדע וחינוך, ולהשתמש בדבר הזה ככלי לאינספיריישן, להתפתחות מדעית עתידית, ובעצם להמשך. קצת לגבי איך החללית שלנו נראית, אז כמו שאתם רואים, יש שם את אפולו 11, אם אני אצליח רגע, יש שם את אפולו 11, זו אפולו 11, דגם שלה, או סרטוט שלה, ליד זה עומד נגיד ניל אמסטרונג, והחללית פה בקצה, זה גודל פחות או יותר אחד לאחד של החללית הזאת, חללית הכי קטנה שאי פעם תוכננה למסע לירח. וזה נעשה פה בישראל, אתם יכולים לראות את המוטיב הקטן, ישראל מדינה קטנה, חללית קטנה, תקציב קטן. אבל זה עושה ביצועים כמו של חלליות אמיתיות, וזה גם נוחת על הירח, שזה נחשב נכון היום משימה מאוד מאוד מורכבת, עברו 40 שנה מאז הנחיתה האחרונה על הירח. איזושהי נחיתה. אז איך מגיעים לירח? בשלושה שלבים פשוטים. אז שלב ראשון, לא פשוטים, אבל שלושה שלבים, שלב ראשון צריך לצאת מהאטמוספירה אל החלל, ואז מתחילים להגיע לאיזשהו מסלול סביב כדור הארץ, אחר כך צריך לנווט את החללית אל הירח, ולבסוף לבצע את הנחיתה, שזה השלב המסוכן ביותר. החללית מתקדמת לעבר הירח במהירות של פחות או יותר 2 קילומטר לשנייה, זה פחות או יותר פי 8, פי 9 במהירות של מטוס הקונקורד, המטוס המהיר בעולם, וצריך לעצור את כל זה. כי אם לא נעצור, אם לא נצליח להתכוונן כמו שצריך, אנחנו נפגע בקרקע ונמרח, ולכן צריך לעשות משימה מאוד מאוד מדויקת של להגיע ולעצור שמה. את השיגור עצמו אנחנו בעצם נתחיל כתופסים טרמפ, אתם יכולים לראות, זה למעשה השלב השלישי של אחד הטילים שלוקח לוויין, זה הלוויין פה בצד ימין, לוויין מאוד כבד של חברה מסחרית שהולך להגיע מסלול סביב כדור הארץ, ובין הלוויין לבין הטיל יש כזה טבעת שמחברת ביניהם, על הטבעת אפשר להרכיב כל מיני לוויינים קטנים יותר, אנחנו אחד מהם, ואנחנו בעצם נפרדים, אנחנו בעצם לוקחים טרמפ אגב, זה אותו קונספט, לוקחים טרמפ לחלל, ואנחנו נפרדים, אנחנו נפרדים מהטבעת הזאת ומתחילים את המסע שלנו לעבר הירח, מסע מאוד מאוד מורכב, מכיוון שאנחנו טרמפיסטים, אז אנחנו צריכים לעשות כל מיני שמינות באוויר, כמו שאתם יודעים, אתם רוצים לתפוס טרמפ מקריית שמונה לבאר שבע, סביר שתמצאו את תל אביב, מתל אביב צריכו טרמפ נוסף, ולכן אנחנו צריכים לעשות מסלול מאוד מאוד מורכב, שהמטרה שלו להביא את החללית ממסלול סביב כדור הארץ אל עבר הירח. אנחנו צריכים לעשות את זה בדיוק נורא גדול, כי הירח נמצא 400 אלף קילומטר מאיתנו, ואנחנו צריכים להגיע לשם בשרבול של פחות או יותר 25 קילומטר. קרוב מדי, אנחנו עלולים להתנגש, רחוק מדי, אנחנו עלולים לברוח ולא להיקלע. שוב המספרים, 400 אלף קילומטר מכאן, לדיוק של 25 קילומטר. זה פחות או יותר כמו להכניס חוט לתוך קוף של מחט, אבל מהקומה השישית. ולכן אנחנו צריכים לעשות המון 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 תכנונים, ולעשות את הדבר הזה בדיוק מאוד מאוד גבוה, על מנת להגיע ממסלול סביב כדור הארץ אל המסלול של הירח. לאחר מכן יש גם כן, אחרי הנחיתה עצמה, ישנו את האלמנט הקפיצה, אני אדבר אליו קצת פחות. חשוב לי להראות מאוד את התמונה הזאת, מכיוון שעבורי זה סגירת מעגל מאוד מרכזית. אני אתן פה דיסקליימר אגב. שני הג'נטלמנים הבאים, הבחור הזה בערי והבחור הזה טומי, הם שני האחים שלי. והדבר הזה נעשה בגן שלהם כשבערי היה בן 5. ואתם יכולים לראות איזה התלהבות יש לילדים עצמם מקופסת קרטון, קופסת קרטון שמקופלת בצורה של החללית. אגב, יש לכל אחד ואחד מכם בתיק של הכנס את הדבר הזה, ואני מזמין אתכם, אני רוצה להראות לכם איך מרכיבים את זה. אגב, אפשר גם כן, יש לנו גם כן כאלה נוספים שאפשר כך לקחת או להזמין, וזו פעילות נורא נורא נחמדה לתלמידים, מכיוון שזה מלמד המון על הירח ועל מה אפשר לעשות. אז רגע, אז בואו אני אשים את המיקרופון, אנחנו נעשה את זה זריז. האמת הוא נורא נורא פשוט, יש כאן קופסת קרטון, אנחנו צריכים לפתוח אותה. הילדים לפני כן מציירים בפנים כל אחד מה הוא לוקח לירח, אגב זה הדבר שהכי כיף. הם מתחילים לצייר בפנים את מה הם לוקחים לירח, ישנם שתי סוגים של ילדים, כאלה שלוקחים דובי וספר ומשהו טעים וגלידה, ואלה שלוקחים חמצן וטיל חזרה וכל הדברים האלה. מתחילים לקפל את הדבר הזה בצורה הזאת, לאחר מכן מרכיבים את הראש, ויש לכם חללית, רגע בואו נראה איך עושה את זה צ'יק צ'אק. אגב, ילדים, בדרך כלל זה פעילות שלוקחת בערך 20 דקות עד חצי שעה, אבל אנחנו נעשה את זה בפאסט מושן. מרכיבים את הראש לאחר מכן,
פנינו קצר ואמרו לי להזדרז, אבל מתקבלת החללית עצמה, היא אגב מאוד דומה למה שאתם רואים שם. כל אחד יכול לעשות את זה בבית, זה שטויות, יש לנו גם סרטוני וידאו שעושים את זה, ואז אתם יכולים להראות לילדים את האספקטים של החללית, למשל יש לנו את רגלי הנחיתה כאן, יש לנו את דגל ישראל פה בקדמה של החללית, הסמל של SpaceIL, הסמל של SpaceIL נמצא כאן, יש לנו פאנלים סולאריים, החללית מונעת באנרגיה סולארית, ואפשר להראות להם את הפאנלים הסולאריים שיש בה, וכמובן החללית יכולה לעמוד על הירח או על איזשהו משטח שאתם עושים בו בגן, וכמובן לתלות את זה מעל חדר השינה שלהם מעל המיטה. והילדים האלה עשו את זה, ואתם יכולים לראות את התוצאה של הדבר הזה. בעיניי זה היה מדהים לחזות סגירת מעגל כזאת ולהגיע לכאן. ועם זה אני רוצה להודות לכם, ואני אזמין את מלי לבמה לבוא לדבר קצת יותר על חינוך.